נכנסתי בינואר, לא היה ברור מה יהיה. בוודאי לא היה ברור מה יהיה לאחר מכן, כאשר התוצאות לימדו על איזושהי דילמה ותיקו, ואולי חס וחלילה בחירות רביעיות. אבל החלטתי לנהוג במשרד הזה כאילו אני אהיה בו לנצח, ובאמת קיבלתי מנכ״ל, או המנכ״ל קיבל אותי, ובאמת הוביל אותי בתקופה ההיא בדרך שמאוד מאוד עזרה לי, חיזקה את ההבנה שלי, התחברה למחויבות שלי, יחד עם בכירי המשרד האחרים, התמודדנו עם כמה וכמה נושאים שהיו תקדימיים לא רק לי, אלא גם להם וגם לכל עובדי המשרד. אני נפרד מעובדי המשרד, שכמובן חלקם על 90% או יותר מטרם הספקתי להכיר, ואת המנהלים ואת שדרת ההובלה המקצועית המרכזית זכיתי להכיר. אני מאוד מעריך את המשרד הזה ואת ההנהלה שלו, אנשים ברמה גבוהה ואיכותית, ויש לי פרספקטיבה ממשרדים רבים אחרים. ואני יכול לאחל הצלחה לכם והצלחה לאלון.